שלום לכולם, קודם כל אני מאוד מאוד שמח להיות כאן באירוע, האירוע הדליקו של בית אביחי, הכבוד הוא לי. סופגניות, לא אוהב כל כך. מעדיף לביבות. תפוח אדמה, אתה מגרד אותו, אבל אתה סוחט את כל הנוזלים, אחרת זה לא ידבק. מוסיף ביצה, אם אתה רוצה בטטה, קצת ירק, שם קצת על מחמד. נגמר הסיפור, פשוט, מלח פלפל, סיימת. זה הספר הראשון שקראתי בקורונה. איך להפסיק לרדוף אחרי השלמות ולהתחיל לחיות חיים מאושרים יותר. אני גם בהרצאות לא מגביל את עצמי לשום גיל. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שהזמנתם אותי. הנוער רוצה לשמוע על עולם הזוהר וכמה הכל טוב ויפה, ואם אני בקשר עם שחקן כזה או אחר, או איך זה לצלם משהו כזה או אחר, מה שהם רואים זה הצלחות רק, ואז הם חושבים שאוקיי, אז יש אנשים מסוימים שאלוהים נגע רק בהם, והחיים שלהם הם חווים עצב ומרגישים לבד בעולם. יש משהו לשתף, ואני חווה תקופה קצת קשה בזמן האחרון. אז המטרה שלי היא להבהיר שזה לא... שהם לא לבד בעולם. כולנו, גם אני, על בסיס יומי עדיין נכשל. אני יכול לגלות לכם שזה לא אני, שזה בעצם כפיל, כי לא יכולתי לעשות את הדברים האלה. מספר בעיקר על הילדות, על דברים שחוויתי בילדות בתור ילד מאוד נמוך וביישן. מספיק שאתה נראה קצת אחרת ואתה מתנהג קצת אחרת, אז ילדים אוהבים להציק לך על זה להנחיח לך את זה בחיים שלך. אני אוהב לתת את הדוגמה שלי, שאומנם זה קרה לי לפני 20 שנה, אבל אני עדיין זוכר את זה, אז כמה כוח יש למילה. ידעתי שאני לא אתן למילים שלו להפוך למציאות שלי, בדיוק כמו שלא נתתי למילים של אותם ילדים להפוך למציאות שלי. אנחנו חיים בעידן של רשתות חברתיות, שמאוד מאוד קל להגיד דברים שליליים על האחר כדי להעלות את עצמך. במקום להדיר את עצמי אני אקטין מישהו. תמיד אני אומר שהבקשה היחידה שלי בהרצאות האלה, שאם יש את האופציה לבחור בין המילה הטובה לרעה, היא תמיד ללכת על הטובה. דווקא לפרגן למישהו שאנחנו לא בדיוק מסכימים איתו או לא מבינים אותו. היום פרגנתי לליאור. ליאור זה בעל משרד ההרצאות שאני עובד איתו צמוד. אמרתי לו תודה שהאמנת בי ותודה שדחפת אותי ושאמרת לי שהייתי במקומות הרעים גם בהרצאות מבחינתי. הוא עדיין האמין בי. אני מאמין שהחיים בנויים על זה. אתה מאדיר מישהו אחר ואתה... זה קרמה. אתה מקבל את זה חזרה. אני רוצה לאחל קודם כל חג חנוכה שמח. חג שמלא באורות, ואני רוצה לאחל שלכולנו השנה הזאת תאיר לנו מכל הבחינות, ומעבר לזה שגם אנחנו נצליח להאיר לנו, לאחרים, משהו מאוד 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 חשוב בעיניי, שנעשה את זה בכל צורה אפשרית, מהפשוט ביותר עד לדברים היותר גדולים, ושנשמור על עצמנו, על הקרובים אלינו, שנדע לשמור על חיוך, וזהו, שמרו על עצמכם.